אני מקווה שלא יגיבו באופן לא פרופורציונלי. כן, זה בסך הכל כמה גרדים, לא איזו הפצצה מסיבית. צריך אולי לפזר קרוזי אזהרה, לא יותר מזה. או איזה בום אלכוהולי מעל מפקדה, כשאין שם אף אחד. ולהוריד את כל היישובים היהודים ביוש. פרופורציות. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שאינה פוחדת מבעלי הון וכוח, להפך, תמיד נשמח לשרת אותם. ונפתח בכמה ידיעות, ראש השב"כ המיועד יורם כהן אומר כי ניתן לנצח את החמאס. כהן סירב לגלות פרטים, אך פרשנים חושדים כי הוא מתכוון לנשק סודי ומסוכן, שישראל כמעט לא משתמשת בו, המכונה צה"ל. נשיא ונצואלה, הוגו צ'אבס, שיבח את הנשיא בשאר אסד וכינה אותו הומניסט בעל רגישות אנושית עצומה. צ'אבס הוסיף, עובדה, מספר המפגינים נגדו הולך ומצטמצם. שביתות בבתי הספר בדרום, עדיין לא ברור מתי ישובו הלימודים לסדרם בבאר שבע, אשקלון ואשדוד. מהחמאס נמסר כי מחלוקת בין הפלגים השונים מעכבת את ההחלטה הסופית. השבוע הסירה פייסבוק את הדף שקרא לאינתיפאדה שלישית ומיד הופיעו במקומו עוד מספר דפים דומים. שלום לשר הפלסטיני לענייני זעם בלתי נשלט, מר טוויל פדיחה. ערב נעים. מר פדיחה, למה עוד אינתיפאדה? קודם כל, זה שהורידו לנו את הדף זה פגיעה בחופש הביטוי שלנו ובעיקר של הבן שלי, ג'יהאד, שעיצב את הלוגו. ילד מוכשר. תודה, שוקרן. שוקרן, תודה. וחוץ מזה, זה לא אנחנו, זה הכל מגיע מהעם שסבלנותו המפורסמת פגעה. באיזה עניין? אתם לא רואים מה קורה, לא רואים את השיפור בכלכלה, הבטוח, העלייה ברמת החיים. אז? אז כמה זמן העם הפלסטיני צריך לסבול את זה? שכחתם כבר מה ראשי התיבות של אש"ף? הארגון לשחרור פלסטין. מה פתאום? אלימות, שחיתות, פשלות. יש לנו עקרונות, אבל כאמור, זה לא אנחנו, זה ההמון שמוחה על הקיפאון. איו, קיפאון זה חזק, נכון? כן, זה חזק. בהחלט. אבל למה הגבת בדף הפייסבוק? אין לי בכלל פייסבוק. אפילו באתר האינטרטנט שלי ציינתי שאין לי אינטרטנט. אז איך אתה מסביר את זה? בשם הרשות אני, טוויל פדיחה, שמח להכריז על יוזמה אמיצה לאינתיפאדה שלישית ומברך את המצטרפים. בסדר, מברך, אבל אני נגד אלימות. אז איך אתה מסביר את ההודעה הזאת? למי שלא הבין, תזרקו עליהם אבנים ותראו בהם, יאללה, בואו נקסח את היהודים. כן, זה לא אני, זה מישהו שמתחזה לי. על מה אתה מסתכל שם? על ההודעה הבאה שלך. מי שישמע אותי בטלוויזיה אומר שזה לא אני, אלא מישהו שמתחזה לי שלא ידאג. זה כן אני, באבו אבו אני, ועוד איך אני, ואח ורק אני, ורק... טוב, מה אתם רוצים? שלא נתמוך באחים שלנו בגזה, שיורים עליכם, ושזה בכלל לא הם? אז מי זה? זה התאילנדים, שלא שילמתם להם על העבודה. לחמאס אין שליטה על זה. יכול להיות, אלחנן, הרי אין הוכחה. ואז נשרוף את כולכם. מה? מה? מה קרה? אמרת, ואז נשרוף את כולכם. אני בחיים שלי לא אמרתי דבר כזה. זה הפה שלי. סליחה. מה אני אעשה? אני יכול לרדוף אחרי כל פה שלי שהוא תאילנדי ומשתולל בלי שליטה? וואי, וואי, אינה על דיני, תראו מה הידיים שלי שפרשו מהחמאס עושות. זה לא רע. סליחה, איפה פה הבלוני גז? במדרגות ימינה. לא, רגע, מר פדיחה, למה שוב להרוס? איזה אמצעים יש לכם לעוד מלחמה? לא בעיה, יש כסף מאירופה והתמחה מארצות הברית. אבל נשק מאיפה? זה קבלנו מישראל. עובד זר הודה בחקירתו שעבד בביתו של היועץ המשפטי לממשלה יהודה ויינשטיין. בקרוב יערך עימות בינו לבין גברת ויינשטיין שטוענת, אין כאן בעיה, עבודתו אושרה על ידי היועץ המשפטי לממשלה. מארגני מרתון ירושלים טוענים כי השילוט הלקוי של העירייה גרם לכך ששני רצים קנייתים סטו מהמסלול והלכו לאיבוד במהלך הריצה. המארגנים אומרים, זה גרם לנו נזק כספי ובזבוז זמן מיותר עד ששחררנו את הרצים ממשטרת ההגירה. ינות שיוצרו בהתנחלויות זכו בשתי מדליות בתחרות בינלאומית יוקרתית. השופטים האירופים הכריזו על המנצחים מיהודה ושומרון לאחר טעימה עיוורת. כתבנו מציין שזו הפעם הראשונה שעצימת עין מכוונת של האירופים פועלת לטובת ישראל.
עוד עדות מצמררת על התעללות של מתנחלים בפלסטיני הגיעה לידי מהדורת השבט. שלום לנציג בצלם, המבקש להישאר בעילום שם. שלום רונית. ובכן, שוב זה קורה. כן, ואני מציע שנעבור ישר לתמונות הקשות שצולמו על ידי הפלסטינים בשטח. התמונות מדברות בעד עצמם, אבל אני אסביר בפירוט מה אנחנו רואים. הנה, כאן אנחנו רואים את אחמד והאז שלו נכנסים הביתה בלי לדעת שהמתנחלים אוהבים להם. התמונות צולמו על ידי ביתו הקטנה שבמקרה נכחה במקום. סקנה, זו בטח הייתה טראומה קשה. קשה. קשה מאוד. מיד אחרי זה מתחילה מסכת של התעללויות. אחד המתנחלים, כמובן רואים שזה מתנחל לפי הכובע והמבט המרושע, מתעלל בעז ומתעלם מתחנוניו של אחמד. מזעזע. אבל הם לא מסתפקים בזה. המתנחלים החליטו להתעלל גם במשפחה. הם תפסו את אחיו של אחמד, השליחו אותו בכוח, עם הפרצוף, לתוך קיר מתכת שהקימו במיוחד באמצע הכביש. אחרי זה זרקו אותו לתהום בתוך קפיץ ענקי והפילו עליו סלע. אתם רואים מה קרה לו בגלל זה, הוא קיבל עכשיו 60% נכות. בסוף הם גררו את הילדה שלו החוצה והשליחו אותה על שיחי צבר, תוך כדי שהם מאלצים אותה לעקור בדרך את עצי הזית של המשפחה. היום זה נורא, תשמע את הצעקות שלה. ומה תגיד לאלה שטוענים שהכל המצאות? אני אומר, ראיתם עדות מצולמת מהשטח. תפסיקו לצייר לכם מציאות משלכם. כן. לא רבים הם האמיצים שמעיזים ללכת נגד הזרם. אולי מדי פעם מנצנצת קרן אור באפלה, וכל טהור נשמע בארצנו. אחד מאלה הוא זמר המחאה, פוקי. ערב טוב, פוקי. אני לא ענה. למה? כי אז זה כאילו שאני משתף פעולה עם המתנחלים שאומרים עכשיו ערב. מה הם ינפנפו לי בתנך ויחליטו עליי? למה מי הם בכלל? יש לי על זה שיר. אני רואה בנות שהולכות ובאות, ואז הן באות, ואז הן הולכות. יש מכוערות, ויש נפות, וכל המתנחלים חלאות. עכשיו פזמון, בואי תישאר איתי, כי גם את רוצה אותי, תישאר איתי, כי גם את רוצה אותי. נמשיך. וואו, פוקי, איך יש לך אומץ להגיד כאלה דברים? אני הרבה סבלתי בגלל זה, לא מזמינים אותי מאז לקרני שומרון. מה, קודם הזמינו אותך לקרני שומרון? לא, כי הם ידעו שאני לא אסכים, ואני אומר לכם, למה מים בכלל? יש לי שיר על זה גם. אלוהים, תסביר לי למה אנשים רוצים כל כך הרבה דברים. אם היו רוצים פחות, הם היו יותר נהנים מהחיים. פזמון, אני רוצה אותך, להיות תמיד איתך, רוצה אותך, להיות תמיד איתך. מדהים איך אתה מצליח להעביר מסר חברתי רדיקלי וגם לשמור על החריזה. זה בטח מתיש. אישון קטן, הכל זורם. מה, סיגריה נותנת לך השראה? דרך אגב, אני גם נגד פוליטיקאים. פוקי, אני חייבת להזהיר אותך שהדברים האלה משודרים. אתה נגד פוליטיקאים? כן, נגד פוליטיקאים, ואני לא מפחד, ויש לי משהו חשוב להגיד להם. מי אתם בכלל? אלחנה, ניצבו לנו מהפכן ופילוסוף. צ'ה גווארה. יש לי שיר גם על זה, זה הולך ככה. אלוהים, אומרים שאתה נמצא בכל מקום, אז אני שואל אותך, למה הפוליטיקאים חרות? ואני שואל למרות שאני בכלל לא מאמין בך. פזמון, אני הולך אלייך, אעשה הכל בשבילך, הולך אלייך, אעשה הכל בשבילך. אתה שם לב למוטיב? הפנייה לאלוהים שבאה דווקא מתוך חוסר אמונה, ושזה זה, זה, זה גם, זה גם חברתי, והפזמון. זה לא קצת דומה לשיר הקודם? רק אנשים שלא מבינים במוזיקה יכולים להגיד כאלה דברים. אני יכול לאלתר עליו שיר עכשיו אם את רוצה. וואו, באמת? עם החרוזים והכל? למה אלחנן בכלל לא מבין את השירים שלי? בעצם מה זה משנה לי? לי, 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 לי. ועכשיו פזמון. בואי ניתן ידיים, נספור אחת ושתיים. בואי ניתן ידיים, נספור אחת ושתיים. בסדר, אבל מה אתה רוצה להגיד? מה שאני אומר זה לשבור למתנחלים את העצמות. סליחה? מה הבעיה? בלי חרוז. נסיים בבדיחה. בעקבות התחקירים האחרונים על נתניהו, הגישה מפלגת קדימה תלונה במשטרה על שחיתות. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים.
עיתונות אמיצה לבנים ולבנות, עיתונות אמיצה לשבור למתנחלים את העצמות. אני אמיץ, אני גיבור ממצרים ועד סור, לפנות את השטחים ולזרוק אותם לבור. אתם פשיסטים, חושבים שרק אתם צודקים, אתם פשיסטים, ובעצם ברור שרק אנחנו צודקים. איפה המסעית שתיקח אתכם מפה? לילה לילה לי, אולי לילה לילה לא. עיתונות אמיצה שנגמרים החרוזים, עיתונות אמיצה פוקים מביא לכם בפנים. תמשיך.